אירובי. אז מה זה בעצם אירובי? אירובי זה כל מה שיכול לעלות לי את הסיבולת לב ריאה. בעצם האירובי עובד על הלב ועל הריאה. ולכן כל פעילות שיכולה לעלות לי את הדופק נחשבת לאירובי. כמו שעכשיו אני בהליכה, אני הולכת הליכה מהירה, והיא בעצם מעלה לי את הדופק. אפשר גם לרוץ, אפשר לקפוץ על חבל, אפשר לעלות מדרגות. לרדת מדרגות לא מומלץ. לעשות שחייה, אופניים. איך אני יודעת באמת שאני עושה את זה בצורה נכונה? אז אני יכול לבדוק את עצמי. אני אוכל לעשות את הפעילות ולדבר. אם הצלחתי להגיד משפט שלם כמו שאני מדברת איתכם עכשיו, אז זה לא מספיק. אם אני פתאום לא יכולה לדבר כמו שקרה עכשיו, אז זה בסדר גמור. אם אני לא יכולה להגיד משפט שלם, אז כאן אני יודעת שאני עושה נכון. כמה זמן לעשות אימון אירובי? אז אימון אירובי אנחנו יכולים לעשות כל יום. כמה זמן? בואו צאו רגע ממחקרים ובואו נדבר כמה זמן יש לכם. עזבו רגע כמה זמן באמת צריך. נראה כמה זמן אתם יכולים באמת לעשות. זה לא העיקר שאני אגיד לכם תעשו 150 דקות בשבוע. חשוב לי שתתמידו ותעשו בזמן שאתם יכולים. אז גם אם אתם יכולים 10 דקות ביום, 20 דקות ביום, זה מצוין. אתם יכולים לעשות חצי שעה, פעמיים בשבוע, זה מצוין. העיקר שתעשו ותתמידו ותקפידו. לאט לאט אתם תראו שהגוף שלכם מודה לכם וזה עושה לו טוב, ואתם תרצו להוסיף ולהוסיף ולהוסיף עוד זמן. אז תתחילו בזמן שיש לכם, מכמה זמן אתם יכולים, לא כמה זמן צריך. לאחר מכן, אחרי שתתמידו, אני כאן כדי לעזור לכם ולהתאים לכם אימון ולבנות לכם תוכנית אימונים. עד אז, צאו לדרך. ביי.